הצדדים של קרקס שר בגיא עם פיות כפיים שרות! זה ברור לכולם שלא משנה מה יהיה במסיבת סיום, כנראה זה יהיה הנושא המרכזי שלה. אני חושב שצריך להתחיל לדבר על זה יותר, כאילו אנחנו במציאות הזויה ממש, כבר פחות אכפת מזה שיש מפונים כבר כל כך הרבה זמן, ושלא יהיה להם לאן לחזור אחרי המלחמה, צריך שיתייחסו לזה יותר, נהיינו קצת הרגל. בעיניי זה קטע ממש חשוב, כזה קצת בוקס בבטן, כאילו לאנשים שחושבים שבמלון כיף, במלון נוח, מצעים, זה, לא מבינים את הסיטואציה וכמה זה קשה. פשוט אנשים נורא רואים את התמונה הכללית מהצד, אבל הסיטואציה לא כזאת פשוטה. אני יכולה להגיד לך שאני כבר במשך חודש וחצי מסתובבת בארץ עם מזוודה. היה באמת באמת כיף, כזה אני חושבת שנפגשנו כל השכבה ממש פעמים בודדות השנה. אז כאילו כל פעם שזה קורה אני נורא נורא נהנית מזה, אבל אני חושבת שלכולם הייתה את אותה תחושה, גם תחושת פספוס כזאת קצת על כל השנה הזאת, וגם זה לא היה אמור להיות ככה.